ברוכה הבאה לסרטון שלנו. שמי נקרא בן יהודה, הבעלים של סטודיו די בלנס, סטודיו לנשים בהיריון כהכנה ללידה. בסרטון של היום אני אראה לך תרגיל להקלה במקרה של צרבות, אבל לפני שנתחיל אני אסביר לך בקצרה מה זה בעצם צרבת. בזמן ההיריון הסוגרים שלנו נחלשים. בגלל שהסוגרים שלנו נחלשים, חומצי הקיבה עולים למעלה וגורמים לתחושת אש ושריפה ברום הבטן ובחזה. זה מצב שהוא ממש לא נעים בהיריון ובכלל, ויש אפשרות להקל על זה. אז בואי נתחיל. נתחיל בישיבה סקופה, זרועות מתוחות למעלה, רוחב כתפיים, התארכות לכיוון תקרה. אני כל הזמן שומרת על נשימה, פנימה והחוצה. זרועות אני מעבירה אחורנית אל מאחורי הגב, משלבת כפות ידיים, מגלגלת כתפיים אחורנית ולמטה. סנטר טיפה מורם לכיוון תקרה ולמשוך את הזרועות רחוק מהגוף, אבל עדיין הכיוון למטה ורחוק מהגוף. לנשום בין 6 ל-8 נשימות עמוקות. אל השרעפת ולשחרר. זהו לסרטון של היום. אם אהבת את הוידאו ואת רוצה לקבל במתנה סרטון עם מספר תרגילים להקלה בכאבי גב, כל שעלייך לעשות הוא ללחוץ על הלינק כאן למטה והסרטון יישלח אלייך מיידית. אז שיהיה המשך יום נפלא והיריון נעים.